לפני שנתיים התחרתי בטאלין שבאסטוניה בתחרות איש ברזל במקצה המלא. בעוד כשנה, באוגוסט 2025, אני מתכננת לחזור לטאלין, להתחרות שם שוב, גם כן במקצה המלא. אז למה בעצם, או למה דווקא טאלין? קודם כל העיר פשוט מדהימה, האוכל מעולה, האנשים מדהימים. ומעל הכל התחרות פשוט קרנבל אחד גדול. אם זה האנשים, המתחרים, המעודדים, המתנדבים, ומעל הכל המסלול הפשוט מדהים שיש. השחייה באגם, רכיבה נוחה יחסית, ריצה נוחה, כיפית יחסית. כמובן הכל יחסי לאיש ברזל, כי איש ברזל זה לא דבר קל, אבל מי שרוצה ומוכן לעבוד קשה, זה תחרות מעולה. מי שעושה איש ברזל בפעם הראשונה, מי שרוצה לשפר תוצאה, איירון טאלין זה המקום בשבילו. ועוד יותר, הכי חשוב, זה לעשות עם הקבוצה של Be Together, המשפחה שלי. אז אם אתם רוצים מדליה כזאת וחולצה כזאת, אתם מוזמנים להצטרף. אז מה זה איירון טאלין בשבילי? אז הראשון היה Walk in the Park, השני היה Walk on Water. אבל עכשיו ברצינות. איירון מן זו חוויה מטורפת ובלתי נשכחת. מהאימונים הקבוצתיים, מהארוחות אחרי זה, מהטיולים וההכנות, והכל ביחד. אל הנסיעה עצמה וההכנות, אל המסלול והשחייה והטרנזישן, T1 ו-T2 המפנקים. וההנאה מהנוף באופניים ולראות את כל הכתומים מסביב צועקים וצורכים, והתמונות והחברים שלך שאתה רואה שדוחפים אותך בדרך עד הרגע האחרון של הסיום, שאתה מגיע ואתה פשוט אומר לעצמך, אוטוטו אני שם, מרים את הדגל, מרים את החזה, מסתכל, מחייך ועושה את זה. ותכלס, הכל בזכות הביחד. אי אפשר לעשות איירון מן לבד, ואם ביחד, אז Be Together, ואם Be Together, אז עם ססי דורי שמנצח על התזמורת הזאת, היה אליפות וחוויה בלתי נשכחת, ויש מצב שאני אפתיע אותך. Ghost town, haunted love. Raise your voice. Sticks and stones may break my bones. Talking loud.
saying